נייס, אבל זה לא רווח, אבל חבל. תראה כמה זה עולה. זה 20 ומשהו. אבל זה גם טוב, זה כן, יפה. זה טוב. היא יפה. קבל איך אני מקבל האול. מה? מה? אומייגאד, כמה היא עולה? יש לי רקורד, זה 250 כמה היא עולה? שקל, 250 שקל. Thanks for watching, and if you want to have a daily chance to win a free $500 Crambit lore, head over to betrefs.gg and open the daily free case.